סיפורו של טוויסטי הקורמורן מציג מקרה מקסים של הישרדות ייחודית. טוויסטי נולד עם מקור מעוות, ממש כפי שמצביע שמו, מעוות באנגלית. נראה היה שלאחר שתסתיים תקופת הטיפול של הוריו, לא יהיה לו סיכוי לשרוד. היה ברור לכולם שעם מקור כזה אין סיכוי שטוויסטי יצליח לתפוס את הדגים ולהתחרות עם הקורמורנים האחרים, חבריו ללהקה שבה אגם הגדול. אך טוויסטי הפתיע את כולנו, ובגדול. מיכל ארז, מנהלת מחלקת ציפורים, מספרת לנו על הפתרון היצירתי שמצא טוויסטי למצבו המיוחד. טוויסטי בקע כשהוא היה נראה נורמלי לחלוטין, ולאחר מספר שבועות מיד ראינו שיש לו עיוות במקור, בחלק העליון של המקור, ואני ממש חששתי ליום שבו ההורים שלו יגידו לו שלום ולא ירצו להאכיל אותו יותר, ואכן היום הזה הגיע, ראינו אותו מגיע לדשא, מנסה להרים דגים, לא מצליח לאכול דגים, מנסה לתפוס באכלות, לא מצליח, ראינו אותו הולך ומצטמק, לא אלינו בדעתנו שהוא יצליח לאכול, וטוויסטי התגלה ככישרון מיוחד, הוא פשוט לאט לאט התקרב אלינו, והוא למד לאכול מהיד שלנו, וכל הקורמורנים יודעים שהוא אוכל ראשון, הוא מגיע ראשון, נעמד על הדלי או על הברכיים שלנו ואוכל ממש מהיד של המטפל, תובע את האוכל שלו ורק אחרי שהוא סיים לאכול, כל השאר יכולים לאכול. נאחל לו עוד שנים מוצלחות. החותמנים שהגיעו אל הגן לפני כמה חודשים אינם מפסיקים לאתגר את הצוות. הם חופרים בכל גומה ומתחת לכל גדר אפשרית, מפרקים כל מבנה וכל מתקן ושוברים כל ענף שחודר אל התצוגה. הפעילות הרבה הנראית בתצוגה משובבת את ליבם של כל המבקרים וכולם מתעניינים בחותמנים השמנמנים שמרבים לטפס ולהסתובב ברחבי התצוגה. אבל בעבור צוות המחלקה, החיים עם החותמנים מהווים אתגר מתמשך. במסגרת מעשי השובבות של החותמנים, הם פירקו את הבית שלהם כליל. צוות הגן נערך ובנה בעבורם בית חדש ומפואר, חם ונוח, מעוברר ומוגן ובעיקר חזק. בתקווה שישרוד וישרת את החותמנים זמן רב. צמוד לצפריית הלורים המלאה תמיד בפעילות ססגונית נמצא מתחם סגור שהכניסה אליו אפשרית רק למטפלים. במתחם נמצאים כמה זוגות של טוקי לורי המקבלים את כל התנאים הנחוצים כדי להתרבות. תא פרטי וקופסת כינון פרטית, אוכל בשפע והרבה ציוצים מכל עבר. כאן בקעו לראשונה זוג גוזלים יפים מסוג גרין אייפ. הגוזלים גדלו ובגרו וממתינים לשלב שבו יוכלו גם הם להצטרף לקבוצת הלורים הגדולה הנמצאת בצפריה. במקביל, בצפריה עוברים הלורים אימון כדי לאפשר לצוות לבדוק אותם מקרוב בזמן שהם נהנים מפירות חתוכים וטבילה במים נעימים.